שלום, לי קוראים שקד. היום בחרתי לראיין את סיגל שאנן, שסיגל, את ממייסדי ומפתחי שיטת אייפק, מטפלת ומורה בכירה בשיטה מיום היווסדה, מוסמכת ברפואה סינית ולמדת עוד הרבה, יושב ראש עמותת אייפק וגם מפתחת שיטת STS, שזה ניטרול טריגרים רגשיים, שעוד מעט גם תצא לאור למטפלים רגשיים. ואני הכרתי אותך בתור מורה בחסד, שחיה את מה שאת מדברת עליו, אוהבת את מה שאת עושה ומעוררת השראה בשבילי. ו... תודה. ואני חוויתי את הקסם של השיטה הזאת, של שיטת אייפק, ובשבילי הקסם הוא קרה באופן כמעט מיידי, שאלרגיה שהייתה לי, שסבלתי ממנה כמה שנים, נפתרה תוך 5 טיפולים, טיפולי אייפק, ובזכות זה אני גם בחרתי ללמוד את השיטה, ואני ממשיך לחוות גם את הקסם הזה בטיפול. אז רציתי לשאול קודם כל, מה מיוחד בשיטת אייפק שגורם לקסם הזה לקרות? קודם כל, תודה רבה לך על האירוח ועל הרעיון. אז קודם, לאורך 27 שנים ששיטת אייפק קיימת, שמעתי את המילים קסם, קוסמת. אז קסם אהבתי כי מתרחש תהליך קסום של שינוי בקליניקה במהלך הטיפולים, שמאפשר החלמה של הגוף וגם של הנפש. וזה בעצם גם מה שקרה לי, וככה זה התחיל לי את הדרך. קוסמת פחות אהבתי, כי העבודה היא איפשהו משותפת. כשמגיע מטופל שמוכן לשינוי ולקחת אחריות על כל מה שמתבקש בטיפול ועל התהליך הטיפולי, הקסם נגלה ומתקיים. אז שיטת אייפק, למי שלא מכיר, היא שיטה שמאפשרת ריפוי של אלרגיות, רגישויות, ומאזנת מצבים רגשיים ומנטליים. עושים את זה די בפשטות ובמהירות ובדרך נעימה, ולכן היא מתאימה לכל גיל מהינקות עד הגיל השלישי. הייחוד של שיטת אייפק זה שבעצם אנחנו מתקשרים, יש לנו תקשורת עם המידע הטמון בזיכרון של הגוף ובזיכרון של התת מודע. אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שהגוף זוכר הכל ושומר הכל. החוויות החיוביות זורמות עם הגוף והנפש, אנחנו לא מתעכבים, ואילו החוויות השליליות נתקעות, נאגרות, יוצרות אומץ ומייצרות בעצם את התסמינים והמחלות השונות וכל מיני מצבים רגשיים שיוצאים מאיזון. ואיך בעצם אנחנו מקבלים את המידע הזה? זה דרך מבדק שריר. מבדק שריר זאת טכניקה המודדת את התגובה של הגוף ושל התת מודע בחשיפה לחומרים ולמצבים. על זה אפרט בהמשך אם יהיה זמן, ואם לא יהיה אפשר להיכנס לאתר אייפק שאנן ולקרוא על זה. ברגע שאנחנו מאבחנים מה החומרים המשבשים את ההתנהלות הכימית והפיזיולוגית של הגוף, זה יכול להיות סוכרים, גלוטן, מוצרי חלב, אבק, קרדית אבק הבית, קור, או חומרים שהגוף מייצר כמו הורמונים, אנזימים. נשים יודעות כמה תגובות מול המחזור והווסת. ואנחנו מאתרים גם מהם המצבים הרגשיים המעמיסים על המערכות, איזה זיכרון הגוף זוכר, כאילו, וכל מה שהגוף זוכר ומעמיס על הגוף הוא משבש את ההתנהלות. למשל מצבי לחץ, כעס, אשמה שהבן אדם מחזיק, בלבול, חוויית בלבול, קנאה, חרדה או כל מיני בסגנון הזה, או זיכרונות טראומטיים מהעבר, מההווה או פחד מהעתיד. ואציין שאדם יכול לייצר אלרגיה לכל דבר, לאנשים, למקומות, לאירועים שחווה, למזונות, לחומרים שהגוף מייצר, למזג האוויר, אפילו למים. בעצם הוא יכול להיות אלרגי או רגיש לכל דבר בגוף ולכל דבר תחת השמש, כולל השמש עצמה. כבר היו לנו טיפולים גם כאלה. אחרי שאנחנו מאתרים את הגורמים המשבשים, יש לנו את היכולת לעזור לגוף בעזרת טכניקות הטיפול, ללמד את הגוף להגיב אחרת לחומרים. כלומר, אנחנו מייצרים בזיכרונות של הגוף חוויה חדשה, ואז הגוף על כל המערכות שלו מפסיק להתנגד, להילחם בחומר, במצב, בזיכרון. נוצר תהליך של שלום, התיידדות, ואז מתחיל תהליך ההחלמה. הכימיה של הגוף משתנה, המצב הרגשי בהתאם, נוצרת התנהלות חדשה ומיטיבה. ולהפך, אם אנחנו עושים טיפולים לשחרר את העומס הרגשי ולשנות את השיח הפנימי שלנו,
אנחנו בעצם משנים גם את המצב הפיזי של הגוף. ובכל מצב, בכל מצב, כל מפגש טיפולי מחזק את החוסן של הגוף הפיזי ושל הגוף הרגשי. וכך מתחיל תהליך ההחלמה. בגדול אנחנו לא רק עובדים על היכולת של המודע, זאת אומרת היום זה מאוד פופולרי חשיבה חיובית ודמיון כדי לשנות את המציאות, אלא גם ובעיקר עובדים על הזיכרון של הגוף, משחררים מהגוף את הזיכרונות שלו ומלמדים את הגוף, אוקיי, לחוויות חדשות, ואנחנו כמובן נעזרים במודע. תודה, וכך תודה רבה. נעלמים תסמינים כמו שאתה חווית. כן, כן, אז תודה רבה, ובאמת אני רציתי לשאול מה גרם לך, מה הפעים אותך בעצם בשיטה הזאת, זה הטריגר שגרם לך לפתח את השיטה, לרצות לפתח את השיטה ולהעמיק. זה יישמע מאוד שטחי ומאוד נשי, באותה תקופה, אבל מה שדחף אותי בעצם להיכנס ולייסד את השיטה ולפתח אותה, זה הייתה העובדה שלא יכולתי לענוד עגילים. ואני בן אדם מילדות שאוהבת אקססוריז, והיה לי מאוד קשה עם זה שבגלגול הזה לא יהיה לי עגילים. וברגע שהתחלנו את התהליך של הטיפולים, וכמו שאתם רואים, אחרי 27 שנים אני עדיין עונדת עגילים, כשבעבר זה היה לי ממש דלקת ואינפקציה ולא יכולתי לשים שום מתכת על הגוף שלי, ראיתי שיש שם קסם. ובאותה תקופה אני דרך אגב באה מהבסיס שלי זה רפואה סינית, שבכלל כל התהליך שלי התחיל, למדתי כלכלה, הנהלת חשבונות, ייעוץ מס, התכוונתי עיראקית ללכת ללמוד ראיית חשבון, ונתקלתי בקורס על גוף האדם, ואני חושבת ששם זה פשוט נפתח לי, כאילו נפתח לי הקסם, נפתח לי הסקרנות, ואז התחלתי את המסלול שלי ברפואה סינית, להבין את הגוף ואיך זה עובד. עם השנים נתקלתי בעוד פעם, זאת אומרת עדי, השותף שלי לשיטה, עשה לי טיפולים לבטל את האלרגיה לחלב, לעגילים, ופשוט עזבתי הכל, את כל מה שעשיתי עד אז, הקמתי וניהלתי את ההליך באיכילוב, והדרך הזאת פשוט, הקסם הזה קרה לי. ועל זה אפשר לקרוא עוד באתר, אני לא ארחיב על כל התהליך כי הוא מאוד מעניין וארוך ואני לא אגזול את הזמן פה, אבל אפשר לקרוא על זה באתר. ומאז אני חווה מלא קסמים שקורים, אני עדיין נפעמת, בגלל זה אתה רואה אותי כל הזמן מתפעלת ושמחה במה שאני עושה, כי עדיין יש לי את המקום של הוואו, איזה כיף זה קורה. ואחד הדברים שהיו לי ממש משמעותיים בתהליכים הטיפוליים זה שהגיע אליי ילד שהוא אלרגי בצורה מאוד קשה, מסכנת חיים לחלב, ברמה שהוא לא יוכל להיכנס לחדר שהוגש שם חלב, או לגעת במישהו ששתה חלב או נגע בחלב לפני זה. והתחלנו תהליך טיפולי של בעצם תיקון הגוף לתגובות ולחומרים, והוא חזר לאכול ולשתות חלב. היום הילד הזה כבר גדול, אבל הוא אוכל ושותה חלב. זה היה משהו שמאוד הפעים אותי. זה תהליך ארוך, של מסכני חיים זה תהליך ארוך. יש גם טיפולים קצרים, זאת אומרת שבן אדם הגיע אליי עם גלאוקומה, שזה בלט בעיניים, מאיזושהי סיבה, הוא לא הבין מה קרה, ודרך המבדק שריר והחיפוש לראות מה הסיבה, גילינו שהתרופה ללחץ דם שהרופא נתן לו, יצרה את התסמין, וברגע שטיפלנו בתרופה ובשיבושים שזה יצר בגוף, הגלאוקומה, העיניים חזרו להיות בנורמה שלהם. אז אני חושבת שזה לאורך כל השנים, הקסמים האלה כל הזמן קיימים. יש לי עוד כן, הרבה לספר, אבל אני לא רוצה לגמור את הזמן בדוגמאות, אז תמשיך. כן, בהחלט חוויתי את שיטת האייפקס כשאני הגעתי לטפל במשהו
בתסמין פיזי שהיה לי, ו, ותוך כדי זה גם הגעתי להעמקה בתהליך רוחני פנימי שלי, אז אני יכול להעיד שזה משפיע בכל הרמות, לא בפיזי רק, ולא ברגשי, באנרגטי, זה עובד ממש, לי זה פתח עולמות, אז בעצם זה יכול לעזור מול כמעט כל תסמין, והשאלה שלי, אם קרה שהרגשת כישלון, או שלא הצלחת במשהו תוך כדי טיפולים, ממש תוך כדי המסע שלך. אז קודם כל אני אגיב על מה שאמרת. זה נכון, אייפק יכול לעזור כמעט בכל תסמין, כי בעצם מה שאנחנו עושים מההתחלה זה לחפש את הדרך לתקן את התגובות של הגוף לכל מיני מצבים וחומרים, והייחוד שלנו זה שאנחנו עובדים בו זמנית על כל הרמות, שזה אומר על הפיזי, על הגוף הפיזי שלנו, כימיה וכל המערכות בגוף, אנחנו עובדים על המצב האנרגטי שלנו, אנחנו עובדים על המצב הרגשי והמנטלי שלנו, כי הכל מחובר היום. אנחנו יודעים היום שאני עצובה כשיש לי דיכאון, אותו דבר כל מערכות הגוף, יש בי עייפות, מתחיל לי כאב ראש או כאבי בטן, אם אני בחרדה, הכל משפיע על הכל, היום אנחנו יותר ויותר זה, ולכן הטכניקה הזאת עובדת במהירות יחסית, כי היא עונה ופותרת בכל הרמות, היא נותנת תשובה לכל הרמות, ולכן כשבן אדם מגיע אליי גם עם כאב בטן למשל, אוקיי, ולכאורה זה נראה בגלל שהוא אכל משהו, אולי זה וירוס, אולי זה משהו אחר, הרבה פעמים אנחנו מגיעים לאיזשהו קונפליקט רגשי או לאיזה מצב רגשי שקרה לו בעבודה, עם הבת זוג, בבית ספר, ואז זה נכנס גם לעבודה הרגשית, שהבן אדם מוציא החוצה את העומס הרגשי שמתקיים לו במערכת העיכול לצורך העניין בדוגמה הזאת. לגבי כישלונות וחוסר הצלחה, כמובן 27 שנים של טיפולים יש גם כאלה, מעטים, אבל כל דבר כזה הוא בעצם משהו שהוא מלמד אותי ומאתגר אותי לחפש את הסיבה, כי בעצם אם אנחנו מוצאים את הטריגר שמפעיל ומשבש ומתקנים את זה, אז יש ריפוי, כי אנחנו מייצרים שלום, ואז הגוף מפסיק להילחם, מפסיק להתנגד, מפסיק להגיב בתגובה אלרגית, מפסיק לייצר שיבושים ודלקות בגוף, ויש אפשרות להחלמה. במידה ואני לא מוצאת את הטריגר, אז יהיה לי קשה להוביל לריפוי, רק שאני אציין שכל טיפול, כל טיפול באייפק הוא בעצם משפר משהו, okay? גם במודעות וגם בתגובה הכימית פיזית של הגוף, וגם משחרר את המצב הרגשי. כישלונות, עולה לי עכשיו סיפור שהיה לי עם בחורה שהגיעה עם אורטיקריה. אורטיקריה זה התנפחות של האור, האור מתנפח בכתמים, בא והולך, וזה היה מופיע לה כל לילה בין 1 ל-3 בלילה. היא הגיעה אליי, ובטיפול השלישי שעשינו לאזן כימיה, הגוף הגיע לתרופות, ושאלתי אותה אם היא לקחה תרופות בתקופה האחרונה, נחשפה לתרופות, והיא אמרה לי לפני 10 חודשים לקחתי אנטיביוטיקה, ושאלתי אותה איך היא הגיבה לאנטיביוטיקה, היא אמרה לי הייתה לי פריחה קלה, אבל הפסקתי את זה וזהו, זה נעלם. זה היה לפני 10 חודשים, 8 חודשים, אני לא זוכרת מה היה בדיוק הזה. וזהו, ואז עשיתי טיפול. בין היתר, באותו טיפול עשיתי לה גם לאנטיביוטיקה, שהגוף יפסיק להתנגד לאנטיביוטיקה. מחקתי את הזיכרון של המלחמה. זהו, והבחורה לא הגיעה יותר. אמרתי, טוב, אולי התייאשה, אולי, אתה יודע, אנחנו 3 שבועות אחרי זה, אני פוגשת אותה ברחוב במקרה. והיא אומרת לי, שלום, מה נשמע? ואני אומרת לה, יפה, שלום, נעלמת לי, מה קורה איתך? אז היא אומרת לי, כן, כי הכל נעלם לי, לא, כאילו אין לי כלום. אז קודם כל זה, חיים אותי, אמרתי לה, זה היה נחמד אם היית מספרת לי את זה, אבל זה הראה שברגע שחומר כלשהו מתנגד בגוף, גם אם זה עבר לכאורה, הגוף זוכר את זה, ומאיזושהי סיבה נפתח טריגר כלשהו, שאני לא יודעת מה, כי לא העמקתי איתה בטיפולים, והתופעה שיצאה זה הייתה כבר אורטיקריה, לא פריחה קטנה שהיה לה, אלא משהו יותר, ולכן יש לי פה המלצה ממש חמה, שברגע שאנחנו קולטים שיש איזו תגובה לגוף שלנו,
שהיא לא תגובה נורמלית, להגיע ישר לטיפול, כי זה יחסוך לנו בדרך עוד תסמינים ועוד מחלות. לגבי עוד, אם מדברים על אורטיקריה, הגיע אליי עוד נער בן 17, שגם אורטיקריה זה התנפחות מרוב לחץ, ששם זה קרה לו בעיקר בבית ספר. עם הזמן זה כבר הגיע גם בבית, בלילה, אבל בעיקר בבית ספר, סביב הבית ספר. ועשינו טיפולים, וכשהגענו לטפל במצב הרגשי, אוקיי, של לחץ, או הגענו הגוף הוביל אותי לבית ספר עצמו. והתברר שבבית ספר הייתה לו חברה מאוד טובה שרבה איתו ברמה של כמעט חרם או ירידות והשפלות, והוא לקח את זה מאוד מאוד קשה. וברגע שטיפלנו בטיפול הרגשי מול החוויה עם הבחורה ועשינו אלרגיה לבית ספר, ממש אלרגיה למקום, אוקיי? האורטיקריה נעלמה, עשיתי לו עוד 2 טיפולים חיזוק וזהו. אז אנחנו יכולים לראות שהגוף מגיב לכל מיני מצבים והוא מוציא כל מיני תסמינים גם פיזיים וגם נפשיים, ואנחנו בעצם צריכים דרך הטכניקה שלנו של האבחון לבדוק ולראות מה המכשירים שמפעילים, ובמקביל אנחנו בשיטת אייפק, וזה הייחוד שלנו, שאנחנו מסדרים את כל הכימיה של הגוף כדי שהגוף יהיה עם חוסן רגשי, ואז הוא יכול לעמוד מול מצבים וחומרים. כן. וואו, וואו, זה מרגש, כיף להיות שם, וכמו שאת אומרת, ממש. זה משהו, באמת, עלתה לי המילה מפעים, כי זה באמת, זה, זה מה שקורה. ואת דיברת על האבחון. רציתי לשמוע אולי קצת על התהליך של האבחון, והחשיבות באייפק שיש לאבחון, איך מאבחנים בעצם, ומה זה נותן, מה זה נותן לנו. האבחון נעשה דרך מבדק שריר. מבדק שריר זה בדיקת טונוס השריר. במקרה שאנחנו, זה נלקח מתוך הקיניסיולוגיה. אנחנו לקחנו יש כל מיני סוגים של מבדק שריר. אני מלמדת קורס מבדק שריר בנפרד, כי אני חושבת שזה כלי שכל בן אדם צריך לדעת וללמוד, וככה הוא בעצם יכול לראות מה מיטיב איתו ומה לא, ולקבל עוד מישהו שיכול לעזור לו בדרך. במקרה שלנו באבחון אנחנו דרך מבדק שריר, כמו שאמרתי, שזה טונוס השרירים, אנחנו בודקים איך הגוף מגיב לחומרים, למצבים. אנחנו משתמשים באנרגיה של מילה או בחומר, כי לאנרגיה של המילה יש כוח. אם נותנים לנו מחמאה אז הגוף שלנו שמח, או אם אנחנו רואים מישהו שאנחנו אוהבים, הגוף שלנו רוצה להתקרב אליו, הוא זורם טוב, ואם יש משהו שמלחיץ אותנו או מישהו שמכעיס אותנו, מפחיד אותנו, הגוף שלנו מתכווץ. ואת התגובה הזאת, את התגובה החושית והעצבית הזאת, אנחנו מודדים דרך מבדק שריר, וככה אנחנו מאתרים לאיזה חומרים הגוף של אותו מטופל רגיש, או איזה מצבים מחלישים אותו לצורך העניין, וכל חומר שמשבש הוא בעצם גנב אנרגיה, הוא מחליש את כל האנרגיה של הגוף, את הכוחות של הגוף, והוא משבש תהליכים ומצבים בגוף, וככה נוצרים גם פיזיולוגיים וגם מחלות וגם מצבים רגשיים שמתבטאים. נקטעה לי קו המחשבה, אבחון. אז יש לנו מטופל מגיע ויש לנו דף אבחון של החומרים הבסיסיים שהגוף צריך כדי להתקיים, בדיקות של המערכות, בדיקות של דברים סביבתיים או כל דבר שהאדם סביבו, וגם דרך האבחון אנחנו שומעים איפה הבן אדם גר, מה הוא עושה, את כל סיפור חייו, ומשם אנחנו גם מלקטים דברים שהוא יכול להיות רגיש אליהם. יש לנו ספר אבחון, במקרה יש איתי פה, ספר אבחון שהוא מלא בחומרים ומצבים שאיתו אנחנו גם יכולים להיעזר. יש לנו מטריצות טיפוליות שגם דרכם אנחנו יכולים לקבל אינפורמציה מהתת מודע, כי לא כל החומרים חשופים למודע. רוב האנשים לא מקבלים את האינפורמציה הזאת או לא זוכרים את האינפורמציה הזאת. זה כמו אותה בחורה שהיא לא זכרה בכלל שהיא
האנטיביוטיקה עשתה לפריחה, כי הגוף התגבר, אבל אנחנו מסתכלים על מה הגוף שומר, מה הגוף אוגר, ואת זה אנחנו רוצים לנקות. ולכן יש לנו כל מיני עזרים כדי לגרות את התת מודע, להציף או לשאול דרך מבדק שריר את התת מודע ישירות, כי לא את הכל זוכרים. אז זה האבחון, והכלי טיפול שלנו, והטכניקות טיפול שלנו, מאפשרות לייצר זיכרון חדש, אוקיי, לאותו חומר, ואת זה אנחנו עושים בדרך כלל על הגוף. יש גם טיפולים שיחתיים, כי אנחנו צריכים לטפל גם במיינד, אבל אנחנו בעיקר מתעסקים על הזיכרון של הגוף, על הזיכרון של מערכת העצבים, והזיכרון של החושים שלנו שנכתבים. הטיפולים הם גם רגשיים וגם מנטליים, וכל מטופל מקבל גם איזושהי מנטרה חיובית, שאותה הוא משנן וחוזר, כדי שגם ההתנהלות המנטלית תשתנה ותשנה את ההסתכלות שלו על המצב שהוא נמצא, או על החוויה הגופנית שלו. אני מקווה שעניתי על הכל. כן, תודה. אני רצה נגד הזמן, יש לי כל כך הרבה לספר על אייפק, שזה, כן, צריך אתה יודע, חצי שעה תלחיץ אותי, אבל אני הסכמתי להיכנס לשידור הזה, כי השם שלו היה קליט, קודם כל נשים, וזה ברכה ומבורך להפיץ סיפורים, ובקליניקה אצלי, בטיפולים אני נכנסת לסיפור לעולם, ואני משנה אותו, ומשנה את הסיפור. הסיפורים זה נגע בי, וה-555, אני נולדתי בחמישי, וגרתי בארזנון 55, דירה 5 ברחובות, והייתי בת 55 שנה שעברה ביום חמישי זה יצא, אז מלא חמישיות, אז ה-5-5 קרא לי לבוא לספר גם את הסיפור שלי. כן, אז יופי. יש לנו שאלה אחרונה? אז יש לנו שאלה, כן, אז יש לנו זמן לעוד שאלה. אז בעצם התקופה הזאת, יש בתקופה הזאת חשיפה לתכנים קשים ויכולות להתפתח טראומות. אז מה לדעתך התפקיד של אייפק בזמנים האלה? קודם כל, לנטרל את הזיכרון של הטראומה מהגוף, אוקיי? להקל על העומס שנוצר, כי זה נוצר בכל הרמות. אז להקל על העומס של הטראומה מהגוף, לשחרר את הטראומה מהגוף, ואת זה אנחנו עושים דרך הטיפול. לחזק את החוסן הפנימי של הבן אדם, וגם את החוסן החיצוני שלו, זאת אומרת, לדעת איזה עוגנים יש לו, להזכיר לגוף את המשאבים שלו, את הכוחות והאיכויות שיש בו, להתחבר ליש, כי בדרך כלל הדבר הזה ישר, זה בדיוק שואבי אנרגיה, זה פחד, הגוף שלנו מתכווץ, אז זה לחבר אותו בחזרה ליש ולכן, ולהיות במקום של הודיה על מה כן, ודרך טיפולי אייפק אנחנו גם נותנים המון כלים, זאת אומרת אנחנו לא רק מתקנים את התגובות של הגוף, אנחנו מוציאים את המטופל עם כלים לדרך, כדי שהוא לא יזדקק לנו. בעקבות המלחמה מלא מטופלים שלי כתבו לי, וואו, תודה על כל הכלים שנתת לנו לאורך הדרך, בזכות זה אנחנו יכולים לעמוד יציבים למרות ההדף שנוצר. אז יש כלים, המון כלים באייפק, שכל יום שלו, וזה כמה מהדברים, עוד פעם, זה להתחבר ליש כדי להמשיך לייצר תנועה, שזה הדבר החשוב. אנחנו כל הזמן בשינוי והשתנות, ותנועה זה דבר חשוב. פחד בכל דבר כזה מקבע. אז להחזיר את הבן אדם לתנועה. אנחנו מחברים את המטופל בשלבים הראשונים לאדמה, לקרקע, לזיכרון של כפות רגליים על האדמה, כדי שהתת מודע יזכור שהכל בסדר, כי ברגע שיש תגובה כזאת של טראומה, המערכת עפה, זה כאילו אני נמצא באוויר ואין לי על מה לדרוך, אין לי על מה להחזיק, ולכן האדמה היא משהו שמייצב אותנו, הזיכרון, האדמה פיזית, לגעת באדמה, לדרוך על אדמה. אנחנו גם משתמשים בתגובות של מערכת העצבים, וזה עוד משהו שעושה הערקה לגוף, אוקיי? אז זה כבר מקל על הדרך. כמובן לזכור לשתות מים, הרבה דברים והרבה דקות בגוף ותסמינים נובעים מחוסר שתייה, אוקיי? אז להזכיר לשתות מים, לנשום, אוקיי? כל דבר כזה טראומטי הוא מכווץ, ואז הנשימה נעשית שטחית, אני מפחד לחיות את החיים, מפחד לנשום, להתחבר לטבע,
אלה כלים שאני נותנת בלי קשר לטיפולים, כן? להתחבר לטבע, כל כוחות הטבע הם המאגר שלנו, הם הכוחות, הם מה שמטעין אותנו בעצם, לא בני אדם, לא מחמאות, לא הטבע. כמה פעמים את ישבתם אל הים ונפתח לכם, או השתחרר לכם משהו, הלכתם ביער, אני מתחבקת גם עם עצים, אז זה גם בסדר. התחברנו, ראינו ציפור יפה, פרח יפה, חיה, כל דבר כזה נותן לנפש שלנו להתרומם והאנרגיה שלנו מתרוממת. כשהאנרגיה שלנו מתרוממת, אז היא יודעת להחזיק את הגוף הפיזיולוגי שלנו. לתלמידים שלי תמיד אני אומרת שאם היינו משחררים את המיינד, את המוח ואת המחשבות ואת הרגשות, היינו שמים אותם בצד, הגוף שלנו והאנרגיה שלנו היו יודעים להסתדר נפלא עם כל מה שקורה בטבע. ולכן פיתחתי גם שיטה שנקראת STS שעובדת בעיקר על המוח ועל המחשבות כדי לנטרל את הטריגרים הרגשיים כדי להפסיק להפריע לגוף הפיזי ולאנרגיה שלו. וזהו, הדבר האחרון זה בעצם להתחבר ליש, כי אנחנו חווים המון לחץ ואין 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 ואין, ואנחנו לפעמים שוכחים את היש. זה הרבה פעמים מה שקורה לנו, יכולים לתת לנו 1001 מחמאות ואנחנו נענן או נתעלם מהם, אבל ברגע שמישהו יגיד לנו אתה לא בסדר, זה נתקע לנו וחופר לנו במשך ימים אם לא שנים. אז להתחבר ליש, לגדל את היש, לראות תוך כדי מה העוגן שלי, על מה אני יכול להסתמך, מה הכוחות שלי, ולהתחבר ליצירה כדי ליצור את החיים שאנחנו רוצים עם הכל ולמרות הכל. זהו, ולבוא לטיפולים כמובן, יש שם הרבה כלים והרבה מנטרות והרבה תיקונים של הגוף והנפש שיכולים לעזור לכל אחד. כן, יופי, תודה. בקשר למה שאמרת, המשפט, להתחבר ליש, שזה בעצם הדבר הכי חשוב, דבר מאוד חשוב, שהוא מין עוגן כזה, בשבילי, זה נכון, משהו נכון. שאני מתרגל הרבה, אז איך את, מה את עושה, מה את עושה כדי להתחבר ליש? כן, ומה זה אומר להתחבר ליש, להתחבר, כל לילה אני אומרת תודה על הדברים הטובים שקרו לי, ובתקופה האחרונה מי שמכיר אותי היה לי מלא כאוסים, מלא דברים, גם האדמה שלי נשמטה המון דברים, אבל זה אחד הדברים. הדבר השני, שזה חלק מהטכניקה של הטיפול, זה אני נושמת לעמוד השדרה, כאילו עמוד השדרה שלי זה צינור ואני נשענת עליו, זאת אומרת אני מרגיעה את התת מודע שלי שעמוד השדרה שלי קיים, שאני יציבה, שהכל בסדר, כדי שאני אוכל למצוא את הפתרונות ולא להיות בלחץ ולאבד את הדרך שלי. ואני כל הזמן מסתכלת סביבי, הולכת לפילאטיס, מסתכלת על הפרחים, עוצרת ליד משהו, עוצרת ליד ילד, אני מתחברת לחיים ולחיות. זאת אומרת, עם כל המשקל שיש לי עכשיו על הראש של כל מה שאני צריכה לעשות, אני גם נזכרת בקטעים האלה. ורגע לפני שהזמן מסתיים לו, אני אהיה חצופה ואני אגיד שבגלל שיש עכשיו ביקוש גדול לטיפולי אייפק, ויש לנו הרבה מטפלים בארץ, אבל עדיין חסרים מטפלים, אז אני פותחת קורס אייפק בספטמבר, שיפתח קורס אייפק, ובמקביל אני גם אלמד קורסים של מבדק שריר, שכל בן אדם יוכל להיות האדון של עצמו ולבחור לעצמו מה נכון ומה לא, והחלום הזה שלי התחיל מזה שהגיעו אליי מלא מטופלים, תקופה שהגיעו אליי הרבה מטופלים עם שיבושים כתוצאה מתרופות שרופאים נתנו להם, ועוד פעם אין אשמה לרופאים כי אנחנו כל אחד עושה את מה שהוא מרגיש לנכון, אבל לא לכל גוף זה מתאים. ואם היה לנו את היכולת לעשות את המבדק ולבדוק איזה מזון מתאים לנו, איזה תרופה מתאימה לנו, איזה תוסף מתאים לנו, מה נכון לנו לעשות, אז הדרך שלנו הייתה הרבה יותר קצרה ופחות שיבושים. אז את זה אני גם מלמדת במקביל, ובעזרת השם גם טכניקת STS, שזו טכניקה מופלאה שכרגע המטפלים של אייפק משתמשים בה, והיא עושה קיצורי דרך מופלאים בה מול טראומות רגשיות ומה שהגוף אוחז ולא רוצה לשחרר, ואת זה יצא לקהל הרחב לטיפולים, למי שמטפל טיפולים רגשיים בעיקר, או מי שרוצה לעזור לעצמו. אז זה יהיה בהמשך. וואו, הספקתי בחצי שעה, ייי. כל אני מקווה הכבוד. שאמרתי הכל. אז אה, אני מרגיש שאפשר עוד ל- להיות איתך עוד מלא. שעות, אבל נגמר לנו נכון, הזמן. יש אז לי המון כבר. סיפורים מחדרי טיפולים והרבה הרבה דברים מרגשים.
תודה רבה, יא, מושלם. ותודה רבה סיגל, תודה שקדי, ותודה שדחפת, למארחות. שלחצת, ששכנעת, כן, תודה. היה כיף.